צעירות ישראליות מתמודדות עם הערות כאלה על בסיס יומיומי. אני בדרך לאנוס אותך, למשל. תורידי את החולצה אם את רוצה להישאר במשחק. יש מצב שהבנות שלכם, שמשחקות במשחקי מחשב, חובות או חוו הטרדות מיניות כאלה בוטות כבר. הנה דוגמאות למה שקורה אצלנו בישראל. ברוב המקומות, אנשים לא יעזו לכתוב או להגיד את הדברים האלה, אבל כשמדובר במשחקי מחשב שבו אין מי שיפקח או יעצור את המטרידים, אז כנראה שזה קורה והרבה. איתנו נמצאות שתי גיימריות שמכירות את התופעה הזו מקרוב. דני לי זיסר, לילה טוב. היי. היי, רעות אריה. שלום. לילה טוב. רעות, ספרי לי תופעות כאלה של תגובות בוטות מיניות, את מכירה? כמובן, לצערי. תלוי גם באיזו פלטפורמה, לפעמים זה במהלך משחק שהם רק מזהים לפי הכל שאני בחורה. ואז מה אומרים לך? אומרים לך באוזן דברים? פשוט בוויס צ'אט אומרים, דקה זו בחורה? כן. עכשיו, במידה אפילו אם אני אשחק טוב או פחות טוב, זה לא משנה. הם ימצאו מה להגיד ומה להעיר, וחלק מההערות הן ממש מרגישות לא נעים. מיד נשמע, את איימת בתביעה כנגד אחד שהטריד אותך ממש. נלך אלייך, דני לי. במשחקים כאלה, משחקי אונליין שבו מדברים עם שחקנים. נכון מה מאוד. מה קורה אצלך? יש נטייה גם לנצל את העובדה שאנחנו נשים ולהטריס נגדנו. יש הבדל בין, אתה יודע, להיים, אתה יודע, להפחיד בן אדם, אני ארוג אותך, אני אכסח אותך, אני אנוס אותך. זה מאוד מפריד בין להטריס למטריד. ובדרך כלל אתה לא יודע גם איך להגיב כשזה ילד בן 15 או מישהו בן 40. תראו, אנחנו רואים עכשיו תגובות שנכתבו במשחקי וידאו. אתם מכירות את הסגנון מן הסתם. כן. מאוד סקסיסטי, צריך להגיד, לעתים ממש מטריד מינית. נכון. אנחנו רואים גם תמונות שהם מעלים ככה בשביל הצחוקים, הנה, של גיימרית. ככה גיימריות נראות, הם כותבים. ברור. זה מה שהם מפנטזים כנראה. אבל אתה יכול לראות שזה גם מתבצע לא רק במהלך משחקים, גם בצ'אטים, גם מעבר לבויס צ'אט, זה גם בתוך קבוצות, או בסרטונים שנעשה סתם תוכן. או בשידורים חיים. בדיוק, בשידורים חיים זה חימור. ראות, את עושה שידורים חיים, ובעצם מיד נגיע לעניין הזה. מי שפתחה את תיבת הפנדורה הזו הייתה סמנתה שואם, שהיא גיימרית. היא מעלה סרטונים, והיא העלתה סרטון, מה קורה כשהיא משחקת? איזה תגובות היא מקבלת? הנה דוגמית קטנה מזה. You f***ing idiot. Piece of s*** woman. Women must die. They are nothing but sexual objects. I'm gonna rape you. Yeah! People saying that they're gonna kill me, that they're gonna rape me. All kinds of awful remarks. I mean, they're telling me to do sexual acts to them. I've had anyone from females kind of relating to the content and saying, this happens to me too. אוקיי, אז בואו נשאל, מה עושים? איך אתם מגיבות בדרך כלל? קודם כל זה שוק. איך אתה תגיב? אתה גם לא רוצה לצאת את הצד השני ולהתחיל להגיב בצורה השני ולתקוף. מצד שני, גם הרבה מגבים אותך אם אתה בצ'אט לייב, אם זה קורה בלייב. אם אפשר למחוק ואם אפשר לעשות ריפורט, לדווח, אבל בדרך כלל לא מספיקים לעשות את הריפורט בזמן, וזה כבר כן, בחוץ ואתה כבר פגוע. מהר. ראות, את הלכת עם עורך דין נגד אחד כזה. מה קרה בדיוק? נכון, בחור החליט להיכנס לשידור שלי. ולרשום לי הערות מאוד קשות. את יכולה ככה לצטט, שנבין? לצטט, זה יום יבוא ואני... ועשה פעולה מינית, חד-צדדית. כן, על השידה, וברגע שהמודרייטורים שלי, המנהלים שלי בערוץ, פינו אותו כל פעם, מספר פעמים, 4-5 פעמים הוא חזר לשידור וניסה להמשיך להטריד אותי, הוא פנה לפלטפורמה אחרת, שזה כמו שער הדיבור של משחקים, והחליט להמשיך לרשום לי שם, ביקש ממני תמונות. בחור באופן אבססיבי החליט שהוא רוצה להטריד אותך מינית. את כתבת לו מכתב מעורך דין? כבר בסוף השידור היה לנו את הפרטים שלו, וחבר מאוד טוב, גיא ליכטר, עורך דין, אמר, אני בא ואני רוצה לעזור, והגשנו לו מכתב, התראה לפני תביעה, שאני מבקשת התנצלות, ואם אני לא אקבל אותה, הוא ישלם במלוא חומרת הדין. ואז מה קרה? הוא התנצל. התנצל מהר מאוד. את יודעת להגיד בין כמה הוא היה? הוא... לא, בלי שיימינג, כמובן, אבל בין כמה... הוא כרגע בין 16 וחצי. 16 וחצי. כן. אני אגיד לך משהו שהוא... כן, הנה מכתב התנצלות שהוא כתב. אני חייבת להגיד משהו שהוא מאוד חשוב, ודני אמרה את זה לפני רגע. אתה לא יודע אם זה ילד בין 13, או בחור בין 40, או השכן שלך, כי כמה שלי היה במרכאות קל למצוא אותו ולהגיש לו את המכתב הזה, גם לאנשים קל למצוא אותנו. ואתה לא יודע אם זה מישהו קרוב, רחוק, מישהו שאולי לא כל כך בריא בנפשו, וזה משהו שהוא מעבר לזה, לרשום לבחור. זה מפחיד, אני מבין אותך. זה תחושת חילול. זה מפחיד לגמרי, וזה מטריד מאוד, ובאמת, מה שמפחיד באמת זה שזה בסוף ילדים בני 13-14 שכותבים את הדברים הנוראים האלה. מה לדעתכן אפשר לעשות כדי לצמצם את התופעה? דני לי? קודם כל, לצאת ולשחק. הרבה טוענים, למה אין גיימריות? חבר'ה, יש 48% גיימריות מכלל הגיימרים. למה הם לא בחוץ? כי ברגע שהם יוצאות,
זה מה שקורה. וזה מונע מאיתנו לצאת ולשחק וליהנות. אנחנו רק רוצות לשחק וליהנות. וזה הכל. ויכול להיות אולי זה פחד שלכם, שאנחנו פשוט נקרא אתכם. זה כבר עניין של להיות אלפא ואגו. אני לא משחק, לא יודע. אבל את אומרת, נשים צאו ושחקו, אל תפחדו. ותפתחו את זה, ותדברו עם זה, ותבקשו שיגבו אתכם, ותדווחו, וכל דבר, וכן, אם צריך. ואם צריך לתבע, גם עושים את זה. כי כמו שאתה מאיים שאתה יכול למצוא אותנו ולעשות בנו מה שאתה רוצה, גם אנחנו יכולות למצוא אותך ולעשות בך מה שאנחנו רוצים. ראות, לסיום, מה המסר שלך? המסר שלי זה שקודם כל כן, תבואו, תגידו משהו. אל תתביישו גם לענות חזרה. גם אם זה גורם לכם לאיזושהי נוחות, כן, גם לצאת זה בסדר, אבל לא לוותר למישהו שקצת pushing too much, ותעמדו מאחורי מה שאתם עושות. אל תפחדו לעשות את זה, ואתם טובות ואתם מדהימות, ורק תיתנו בראש. שעצמה נשית, תודה רבה. בבקשה. אנחנו איתכם כמובן, ועם קהילת השחקניות, גיימריות, תמשיכו. תודה להם. תודה להם.